כולנו. ואני השתתפתי גם כן באירועים יחד עם אנשי התנועה האסלאמית ויחד עם נציגים של בל"ד, וגם מאלה שמעתי את אותו מסר שאני אומר לכם עכשיו כאיש חדש. אנחנו כולנו מחויבים לעשות את המקסימום כדי להפיל את נתניהו והימין. אנחנו באמת מבינים שממשלת נתניהו וממשלת הימין הקיצוני היא מסוכנת, באמת מסוכנת. מסוכנת לעתיד של האוכלוסייה הערבית, מסוכנת לעתיד של היחסים בין ישראל והפלסטינים, מסוכנת לעתיד של היחסים בין ישראל והעולם הערבי, מסוכנת לאנשים שלא גומרים פה את החודש ואין להם פתרונות לבעיות דיור. את הממשלה הזאת צריך להפיל. ולכן אנחנו ביום שאחרי הבחירות אנחנו מבחינתנו נהיה מוכנים להיכנס להידברות עם בוז'י הרצוג. אנחנו לגמרי לא שוללים את האפשרות שאנחנו זוכרים אותה כניסיון פוליטי מאוד מאוד חיובי של שנות ה-90, ימי ממשלת רבין, שאתם זוכרים, היה לו ממשלת מיעוט, 56 חברי כנסת. אבל הוא הצליח להתחיל התקדמות להידברות עם הפלסטינים, להתחיל התקדמות לשוויון של האזרחים הערבים, להתחיל התקדמות של שינויים חברתיים, לצדק קצת יותר גדול במדינה, בזכות 3 חברי כנסת של חד"ש ו2 חברי כנסת של המפלגה הדמוקרטית הערבית, שכמו שעון התייצבו להצבעות ומנעו את הפלת הממשלה הזאת. אז אם תהיה לנו אפשרות לחזור על הניסיון הזה של גוש חוסם, וגם להשיג הישגים לטובת הציבור הערבי, לטובת צדק חברתי, לטובת שינוי של התקדמות לדיבור ולדיאלוג עם הנהגת העם הפלסטיני, במקום בנייה בהתנחלויות ועוד ועוד מלחמות, אנחנו נעשה את זה ברצון גדול, ואנחנו בהחלט מוכנים להיכנס לדיאלוג עם הרצוג בעניין הזה.